שלום חברים, פורום נדל"ן ארצות הברית, סיפורי יזמים בשטח. אני נמצא כאן עם עידו נוימן, עורך התוכן שלנו, והיום יש איתנו את מתן הירשון, שנמצא בשיקגו, ויספר לנו על התהליך שהוא עובר לרכישת בניין באזור. למתן יש זמן קצר, אנחנו שמחים שהוא יצטרף אלינו בדרך לטיסה חזרה לניו יורק, והוא יעלה לשידור איתנו. עידו, כיף שאתה פה איתנו. מה היית הכי רוצה לשאול את מתן בזמן הקצר שיש לנו? אהלן, מה נשמע? אז מתן, תזכור לכולנו מהפוסטים המעניינים של יזרוע עם הבניין ועם הדיירת, ואיך לפר את כולה ועם המכבסה. היה שבוע מאוד באמת מענותח ככה את הדעת. רשם עכשיו שאתה יוצא קצת מניו יורק, אז לאיזה אזור עכשיו, מה האזור החדש שלך? עידו, תודה רבה. קודם כל, חשוב לי להגיד, הרבה חבר'ה הולכים ובודקים באזורים, אז לא היה לי שום אזור שממש נמשכתי אליו משום סיבה שהיא. מה שעשיתי זה פשוט הלכתי לנתח הרבה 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 מאוד אזורים והרבה מאוד דילים. וניסיתי להעביר אותם פשוט לפי שלבים. וההרפתקה הזאת הביאה אותי פה לאזור של שיקגו. אני מחוץ לשיקגו, לא בתוך העיר, אני בפרוורים. והסיבה שהגעתי לפה, פשוט ראיתי שהרבה דילים עוברים את הפילטר של המספר. איפה שדווקא הרבה דילים נפלו, זה בעניין של האזור. אז הייתי אומר, מאוד חשוב, לא רק לעבוד על המספרים, עבדו גם על האזור שיהיה טוב, וככה הגעתי לפה בעצם. משום איזושהי זיקה. אני מחפש אישית, אני לא מחפש כל כך עסקאות של value add ודברים כאלה, אני מחפש דברים יותר light, דברים stabilize. אני רוצה לשים כסף ולעשות כסף. ושיהיה כמה שיותר יציב, שונה מאחרים בקבוצה שראיתי שהרבה חבר'ה עושים פליפים ומחפשים לשפץ ובלגן, יש לי עבודה, אני עסוק, אני מחפש לשים כסף ולעשות כסף. אז העסקה הזאת נראתה לי מאוד מאוד יציבה. מה שלמדתי, כן, כמובן, אתה לא רואה את זה ביום הראשון שאתה רואה את העסקה, למדתי שזה בעל ואישה שמחזיקים את הנכס, הם מחזיקים את הנכס כבר 14 שנים, המספרים נראו יפים, הדיירים, היום אני יודע להגיד לך, אחרי שהייתי פה בבניין, זה 5 דיירים. דייר אחד גר שם 9 שנים, 2 דיירים שגרים 5 שנים כל אחד, דייר אחד שהוא עכשיו שנה וחצי, והוא דייר חוזר, הוא כבר היה גר בבניין, התחתן, הספיק להתגרש, וחזר בחזרה לבניין. הוא היה לו בסדר. יש קביעות לדיירים. כן, יש קביעות, והייתי שם ושאלתי אותם, וזה חבר אנשים עם עבודה, אחד עובד, סיפר לי שהוא עובד פה בהום דיפו, וזה מה שמשך אותי בעצם. אתה מחר את הבניין הקודם, אתה עכשיו עם כסף פנוי, אם ניגש לעסקה הזאת, או שמבחינתך זה מרף, עם ניצול של מינוף, כבתור תושב, נקרא לזה מקום, עם סושל וקרדיט סקור. לא, אז לא מחרתי את הבניין הקודם. הבניין הקודם נשאר, המטרה היא לבנות את הקשפלו. אחד מהדברים שבעצם, שלצאת מניו יורק, חוץ מזה שניו יורק היום מאוד קשה לעשות כסף, בניו יורק אתה יכול לשמור על הכסף שלך. קשה לעשות כסף. אחד הסיבות זה שבניו יורק הכל יקר. עולה הרבה מאוד כסף לקנות. ואני מסוגל בפייננשל שלי לעשות ליצור את הקפיטל הראשוני של לקנות נכס יותר מהר במשהו יותר זול. אז חיפשתי אזור שיש בו גם מספרים בסדר, גם שאני יכול לקנות דברים יותר מהר. נכסים יותר מהר. זה גם אחת הסיבות לצאת. היות שאתה
בניגוד לכל השעה, בניגוד להרבה כאילו חבר'ה פעילים, אתה ממש כבר מתעסק בבינים. יש עוד הרבה חבר'ה בקבוצה שגם מתעסקים בבניינים. איך אתה בודק את ה... נכנסת לאזור שהוא רחוק ממך, מניו יורק לאזור שיקגו, נשארת בתחום של הבניינים, אבל בטח שזה גם מופיין בסוג עסקאות שונה, או היקפים שונים. אתה בודק את זה ככה שאתה מרחוק, שעוד אין לך את התת שרץ איתך, כמו שרשם פוסט, שחלק, חלק, זה פעם ראשונה, ושעשיתם ישור קו, איך כאילו נגיד לכל זה, כשאתה בא ואתה קונה בניין במובן רחוק יותר? זה היה משהו דווקא, זה אחד מהפילטרים שעשיתי, אז עברנו על המספרים, והכל היה בסדר, בדקתי את הכתובת, וגם הזכרת את הפוסטים שרשמתי מקודם, כן, יש עניינים של פשע ודברים כאלה ובתי ספר. עוד פעם, אנחנו לא קונים פה בית פרטי שכל הפרמטרים האלה עובדים עליו. חשוב לי לראות דברים שאמרתי, הרבה בניינים פה שנפלו, נפלו ברמת הסאטלייט. נכנסתי בגוגל, אני רוצה לראות מלמעלה איך נראית השכונה. האם זה נראה שכונה שנראה שסביר לגור פה או לא? וליאור הזכיר גם תמיד בעניין שהוא דיבר על קונטיקט, לקנות על הגבול של השכונה. יש לה שכונה פחות טובה, שגובלת בשכונה יותר טובה, ופשוט ראיתי, הבניין עצמו הוא הגבול. הוא הגבול של השכונה פחות טובה לשכונה יותר טובה. Pushing the line. Pushing the line של השכונה הטובה, כן. עכשיו, מה רואים בשכונה הטובה יותר? אל תשכחו, אני פה מחוץ לשיקגו, היום, עכשיו שהתחמם, זה 20 מעלות פארנהייט, בעברית זה מינוס 5. יש לאנשים שם, אני רואה בבלוק ליד, אתה רואה איזה בונה, איזה בקיארד, איזה בריכות ועניינים, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. אמרתי, רגע, רגע, משהו פה, אתה רואה גם את הגגות שלהם? כל גג זה גג של בית פרטי? טוב. אז זה הדליק אותי כבר, אוקיי, יש בניין פה, 5 יחידות, הנה רואים פה את הגבול מהבניינים לבתים הפרטיים, ואני יכול להגיד לך עכשיו שכבר הייתי פה ושהסתובבתי עם האנשים, אז הסבירו לי ששם זה נקרא, זה האזור, אתה רואה גם, זה מסומן, ההיסטוריק דיסטריקט, זה בתים משנת 1900, 1800 וקצת, שיש הטרנד פה באזור, זה שהצעירים קונים את הבתים האלה ודופקים כמה שיפוצים לא נורמליים, פשוט שופכים שם את הכסף ומרימים לך שם mentions. הם לא מורידים את הבית, הם דווקא משמרים את מה שיש, וזה הסטייל פה עכשיו. למדתי גם היום שבדיוק על הרחוב שהבניין שלי נמצא, שם גרים גם כמה פוליטיקאים חשובים פה מהאזור. אז החבר'ה אמרו לי, אל תדאג, אתה בסדר מבחינת הפשע, כי המשטרה כל הזמן מטלת ליד הבית שלהם, שומרת שהכל טוב, אז יתעלו גם ליד שלך. הם מגיעים גם אליך. אז ככה יצא, אבל הפילטר הראשוני באמת היה, בעניין של הגוגל מפס, להיכנס לסאטלייט, וקלטתי שהבניין הזה שונה מבניינים אחרים, שעומדים ליד עוד בניינים ועוד בניינים ועוד בניינים, הוא עומד ליד בתים פרטיים. שהבתים דרך אגב נמכרים באזור של 300 ו-400 אלף דולר. אתה יודע אם יש שם חוקי שימור לחזות השכונה ההיסטורית? אני מניח שאסור להם לשנות את החזות. כן, יש את זה, אבל אני לא בתוך החוקים. החוקים בדיוק מתחילים אחריי. כן. אתה שכונת בניינים שתמודה לשכונת בתים. כן. יפה. ויש עוד פרמטרים שהביא אותך לאזור הזה, יש עוד דברים שבדקת, עניין אותך בתי ספר, או פשע, או רמת הכנסה, או זה דברים שפחות הסתכלת עליהם? תראה, עניין אותי הבתי ספר דווקא, הסתכלתי, כי תמיד כולם אומרים, תסתכל ותבדוק וזה. זה לך שראיתי פה בתי ספר טובים? לא. ראיתי שבשכונה ליד יש בתי ספר יותר טובים. אבל זה לא מה שעצר אותי. אני רציתי לדעת יותר עניין אותי, אני מבין שאנשים עם הכנסה נמוכה, יותר עניין אותי דווקא שאני לא מתעסק עם סקשן 8, כי לא רציתי לרדת לעניין הזה.
זה אנשים שמרוויחים את הכסף שלהם ביושר, לא חיים על חשבון הממשלה או משהו, הם קמים בבוקר לעבודה, גם בבניין יש חנייה, דרך אגב, מאחורה, שמוזכרת לדיירים, אז הדיירים שגרים בבניין, מוזכרים את החנייה, לכל אחד יש אוטו, אז זה איזשהו רמה ש... כן, הם לא אנשי הכנסה גבוהה, אבל הם מסוגלים לקלקל את עצמם, ולא צריכים עזרה מהממשלה. היה לך איזה שיקול מבחינת מדינה קרה יותר מול מדינה חמה יותר? זה נכנס לשקלול שלך? על זה אתה ואני דיברנו. אני דווקא נגד המדינות הקרות, אבל בסופו של דבר לא. לא, זה לא... אני נגד זה, ואני פה. כן. זאת אומרת, דיל טוב זה דיל טוב. אני יכול להגיד לכם שהייתי מאוד שמח להיות עכשיו בפלורידה עם טי-שירט. הבנתי. איפה שיש דיל טוב? אז מה הצעד הבא מבחינתך? מה הצעד הבא מבחינתך בעסקה? מפה כאילו ראית את הרן וזה, אתה מתמנף על זה, זה משהו שאתה מתו בך במסגרת הפעילות שלך? להשתמש במינוף וביכולות שלך כאזרח אמריקאי, או שכרגע במוטו שלך אז אני בא, אני קונה את הנכסים, מגדיל את ההון, והכל כרגע מהון העצמי, ואז בהמשך אולי איזה סוג של פורטפוליו או משהו כזה, או מינוף על הנכס הקיים, לך שיהיה. לא, אני דווקא רואה את המינוף בתור חובה לעסק, כאילו, אם אני לא, אם כבר שילמתי כל כך הרבה מיסים, ואם כבר שמרתי את הקרדיט שלי מעל 800, זה דברים שלא קל לעשות אותם, ודברים שעולים לך הרבה מאוד כסף, כל שנה, זה הזמן שלי לקבל בחזרה, מה שנקרא. בדיוק, כן. נס לפחק עם חזה מטוח, להגיד להם, חבר'ה, אני משלם לכם מיסים על הכל, תרשמו פה צ'ק על הבניין. אז דווקא גם בזה אני חושב לא היה לי קל, דרך אגב, זה היה פה כמעט וויתרתי על הנושא הזה, מבחינת המימון. הבנקים פה לא ססו לתת כסף למישהו שלא גר באילינוי, ושמעו דווקא שאני גר בניו יורק, למרות שאני אזרח, ולמרות שהכל על הדפים, יש כאלה שנתנו לי, פשוט דפקו לי רייט גבוה יותר, של יותר מ-6%. בסוף התקשר בנק אחד, לקח לו שבוע לחזור אליי, והם התקשרו ואמרו, בסדר, אבל תדע לך שאנחנו ניתן כסף רק אם הבניין הוא מאוד סטייבלייז, זאת אומרת, הם רוצים עכשיו את כל הפרטים של השנתיים האחרונות, שלא השתנו דברים, הם רוצים לראות את הטקס ריטרן של המוכר, שלי זה טוב, אני רואה את זה בתור, יופי, יש פה עוד מישהו שעוזר לי לנתח את הבניין. מסכים איתך. אז הבנק בעצם... אם הבנק יישאר, זה טוב גם לך. כן, אז הם באים פה... לצידי, אנחנו בעצם שותפים, ודווקא הבנק הזה הציע רייט שלא ציפיתי לו. הם הולכים לתת רייט שמה של 4.85. וואו. כן, מדהים. יפה מאוד. 5 עם 20% דאון, המוטוריזיישן של 30 שנה. וואו. מדהים מאוד לקומר שלום. אתה לא למצוא. מדהים, מדהים. אני יכול להגיד לך שבכל אזור שאני עובד, אני מדבר עם 40-50 בנקים, חצי מהם בכלל לא עובדים איתך, למרות שאתה מניו יורק. אומרים לך, אנחנו קרדיט יוניון, עובדים רק עם האזור הקטן, וכל בנק בקומרשל, לעומת רזידנשל, כל בנק בקומרשל נותן לך דברים שונים לגמרי, והכל תלוי כמה באמת רואים את ההיסטוריה שלך, ההיסטוריה של הבניין, וכמה הם רוצים להיכנס לעסקה. אז דבר ראשון, אני מאמין שההיסטוריה שלך מאוד יקלעבו ממנה, הקרדיט סקור וההכנסות וכו'. הבניין עצמו, סטבילייז, הם רוצים לראות כמה דיירים הם month to month, וכמה הם על ליסטז, וכמה זמן הם היו שם, ואמרת שהדיירים שם הם כבר הרבה מאוד, הרבה שנים. אז אני מאמין שכל הדברים האלה עזרו, ובאמת קיבלת תנאים פנומנליים. עוד לא נתקלתי בתנאים כל כך טובים. יפה מאוד. Congratulations, מה שנקרא. כן. אז זהו. אז אנחנו נסכם, עידו? כן.
תודה רבה. בהחלט זווית מאוד מעניין. תודה רבה, מתן. וגם מבחינת הסי... טיסה נעימה לניו יורק. אתה רוצה להגיד מילים אחרונות? מילים אחרונות, תמשיכו, תנו בראש. זה כיף... אני לא יודע, עוד חבר'ה, אני בטוח שגם לכם יש יעדים וזה. זה כיף ככה בפברואר, להיות בדרך ליעדים שלך. שפו. כל הכבוד על העמידה ביעדים. תודה. יאללה חברים, פורום נדל"ן ארצות הברית, מתן הירשון, עידו נוימן, שיהיה לכם סוף שבוע, נהדר. טיסה נעימה חזרה. תודה. ביי לכולם ובהצלחה, הגשמת מטרות.